כמו שאנחנו אומרים אצל משה רבנו, אז ישיר משה ובני ישראל, משה רבנו שר את השירה, שיר על השם כי גאו גאה סוס יבוא רמב"ם בים. רבותינו הקדושים אומרים זה השירה של העתיד לבוא, בני ישראל יאמרו למה כתוב אז ולא וישר משה אז זה מלשון אז לעתיד לבוא, אלא שירת מצרים שירת הים גם לעתיד לבוא לפני שהמשיח יבוא בני ישראל יגידו את השירה. רבותינו הקדושים אומרים מי לא היה עם משה רבנו ועם עם, עם ישראל בקריאת ים סוף אישה אחת מי? אשתו של משה רבנו ציפורה ציפורה בת משה לא הייתה בקריאת ים סוף איפה היא הייתה? עם אבא שלה עם יתרו מתי שמשה רבנו בא לארץ מצרים יחד עם ציפורה והוא לא עשה ברית לבן שלו והנחש בא לבלוע את משה ואז ציפורה עשתה את הברית ואז פרעה פריה ואז ניצל משה אחרי כן משה החזיר את ציפורה ואת הילדים שלו לאתרו ומשה המשיך בבני ישראל קרית ים סוף בנ... בנים של משה רבנו לא היו בקרית ים סוף ציפורה לא הייתה בקרית ים סוף וציפורה אשת משה היה לה צער גדול למה היא לא זכתה להיות בעז ישיר משה ובני ישראל למה לא הייתה בשירה כאב לה בעלה משה רבנו הוא קרא את הים לשתיים הוא גאל את בני ישראל ואשתו לא תהיה בעז ישיר בדבר הגדול ראתה שפחה לים הים השולר יחזקאל בן בוזי קודם צריכים להבין מה זה היה קריאת ים סוף הרבה אנשים חושבים ש... מה זה קריאת ים סוף? הים נקרע וכולנו עברנו בתוך הים לא על פי הקבלה איך היה קריאת ים סוף? הרי הים הוא לא שטיח הים יש בו לא עמוק עמוק יותר עמוק יותר עמוק ועמוק מאוד ואחר כך יציאה מזה אז איך הים נקרע והלכנו לבור ועלינו לבור מבור כולם היו נופלים בירידה ואחר כך היה קשה בעלייה אז איך היה קרית ים סוף? אז אומרים רבותינו הקדושים קרית ים סוף הייתה בצורה לא פשוטה כתוב כפו תאומות בלב ים מה הפירוש כפו תאומות בלב ים? הקדוש ברוך הוא לקח את הים ועשה אותו כמו פלטה אחת קפואה ואיפה שהיה עומק והמים היו גבוהים שם נוצר קירות וכל שבט הלך בקיר שלו וראובן שמעון לוי יהודה והמים היו שקופים אדם היה הולך, ראובן היה רואה את שמעון, אבל הוא לא עם שמעון. שמעון היה רואה את לוי, לוי היה רואה את יששכר, את זבולון, אבל לא כל אחד ביחד. בהתחלה איפה שאין עומק, פלטה ישרה. כמה שהעומק ממשיך, פלטה ישרה, אבל על העומק שיש כבר, והמים כבר זה לא אותו דבר, אז יש בצד את הים שהוא קרוע לגזרים, אבל הכל כפו תאומות, הכל היה כפוא באותו מידה, ולא היו צריכים לרדת ולא היו צריכים לעלות. אבל ציפורה אשת משה רבנו הייתה בצער למה היא לא הייתה בקריעת ים סוף למה היא לא זכתה להיות בקורי הים להגיד אז ישיר משה למה היא לא זכתה להיות מה שרבותינו הקדושים אומרים ואתה שפחה לים אשר לא ראה יחזקאל בן בוזי בן מראי מרכבה שהשפחות בארץ מצרים ראו מה שבקריעת ים סוף מה שיחזקאל לא ראה בן מראי מרכבה אז למה, למה, למה לא זכתה מה קרה עם אשתו של משה ציפורה אז הרמב"ם מפנו אומר דבר שפלא וחשבנו להוסיף על זה דבר עצום הרמב"ם מפנו אומר שציפורה חזרה בגלגול של דבורה הנביאה והרמב"ם מפנו אומר שדבור... שציפורה גם חזרה בעוד גלגול פעמיים חזרה בגלגול בגלגול השני הייתה באחסה בת כלב זה שתי הגלגולים שציפורה באה נסתכל על דבורה ונסתכל על אחסה, שתי נשים שציפורה באה בגלגול בהם. על דבורה מה כתוב? שדבורה הייתה נביאה, ודבורה אמרה נבואה, ומה הנבואה שהיא אמרה? בפורע הפרעות בישראל, בהתאסף ראשי העם, הנבואה של דבורה הייתה מכוחה של ציפורה. מאיזה כוח של ציפורה בפרו הפרעות בישראל? מה ציפורה עשתה עם משה? פראה את הברית מילה בפרו הפרעות בישראל, את הברית מילה שהיא פרה, שהנחש לא יבלע את משה רבנו, שמשה רבנו לומל את הבן שלו. אז הכוח של ציפורה נשאר, שהיא הייתה רוצה להיות חלק מקריאת ים סוף, היא חזרה בגלגול, בדבורה לומר את השירה בפרו הפרעות, בכוח של הפריאה שהצילה את משה רבנו. זה גלגול אחד של דבורה שחזרה ב, ב, את סיפורה בדבורה.